שין שין יוד בית שין קף אלף שין קף אלף הנה היה ברכות תת שין קף אלף אמר רב הונה בר ברכיה משום רבי אלעזר כפר כל המשתף שם שמיים בצערו כופלים לו פרנסתו שנאמר והיה שדי בצריך וכסף תואפות לך, רש"י. המשתף שם שמיים בצערו, שמברך על הרעה דיין האמת, אינמי, שמפקש רחמים מלפניך, בצערך, בצערתך. כלומר זה הפסוק, והיה שדי בצערך, תואפות. לשון כפילות, כדבר כמיהם כפלת ותעיף. אז רש"י מביא שני פירושים. האדם יש לו צרות. כידוע בעולם הזה יש צרות. אז מה הוא עושה? הוא מברך ברוך דיין האמת. אדם יש לו צרות, מברך ברוך דיין האמת. זה לא אומר שזה לא צרות. זה עדיין צרות. אבל זה לא שאדם מופקר על ידי הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא מפקיר אף אחד, אלא יש סיבות לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא מכירים, ואנחנו לא יודעים את הכל, כל הסודות של הקדוש ברוך הוא. וודאי אם הוא דן אותנו בצורה קשה, יש לו סיבות. אז הקדוש ברוך הוא מסלק את הצרה ומקבל פי שניים ממה שהיה לקודם. פירוש שני, מבקש רחמים מלפניו. יש לו צרות, אז במקום מה עושים אנשים כשיש להם צרות? אורך אתה אדוני מלחם שאתה נדבר. מתלוננים, מתעוננים, מתבכיינים. כל כדור הארץ מלא אנשים כאלה. יש הולכים לפסיכולוג כדי שיעזור להם. להתגבר על צערם וכו' וכו'. לא, צריך להתפלל השם, זה הכל. יש לך צערות, תתפלל. יוצא שהוא מרוויח מהצערות. מה הוא מרוויח? קרבת השם. חז"ל שואלים למה נתעקרו אמהות, שרה, רחל, רבקה, אמר הקדוש ברוך הוא, הן עשירות, הן נאות, וכולו, אם אני נותן להם ילדים, הן לא מתפללות. והקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. כלומר, התפילה אינה מכשיר למלא חיסרון המבוקש, אלא חיסרון המבוקש הוא מכשיר כדי שאדם יתפלל ויתקרב אל השם. גם הראשון הוא מתקרב אל השם.
הוא מודה על הרעה. סיפרתי. יום חמישי שעבר, בדרך אישה אומרת לי, אני נוסעת לכלא נווה תרצה לנשים, מחזק את הנשים. הרבה נשים שם במצב נפשי מאוד קשה, של ייאוש וטענות אל הקדוש ברוך הוא. מה הטענה? למה ריבונו של עולם עשית לי יצר רע? ובגלל היצר הרע חטאתי ואני בבית הסוהר. שאלות כבדות. מה אני יודע לענות? אמרתי, תקריא להם מן היומן של אתי הילסון, בחורה בת 27 מהולנד, בספר השמיים שבתוכי, שהייתה במחנה ריכוז ואחר כך במחנה השמדה. והיא כתבה יומן. כן, כל הצרות שלנו לעומת מחנה ריכוז, מחנה השמדה, זה גרושים. אמרת לי, כן, הנשים שם בבית הסוהר אומרות, אלה נאצים. אז אותה אתי הילסון, היא הלכה למחנה ריכוז מרצונה החופשי, כדי שתוכל שם לעשות חסד לנשים במצוקה. והייתה יוצאת ממחנה הריכוז, כי היא באה ברצונה, והיה לה איזה תפקיד בקהילה, הייתה חוזרת, לא יודע לאן, לאמסטרדם. מביאה להם דברים, מביאה מהם דברים, והיא לא ברכה. כל פעם היא חזרה למחנה ריכוז, כדי להיות עם אנשים במצוקה. ואחר כך שעברו לאושוויץ, עברה הידם לאושוויץ. והיא כתבה יומן. וביומן הזה כתוב, אני מספרת מה עבר עליה, והיא גם מספרת מה עבר עליה בפנים. עברו עליה בפנים שני דברים. הלכה והתקרבה אל ריבונו של עולם, והלכה וזיקרה את המידות הטובות שלה יותר ויותר. אתם שומעים? אמרתי, תשיגי את הספר, תקריא להם מהספר הזה. אתי הילסום, היי יוד למד סמך וב מם, השמיים שבתוכי. היה תרגום ראשון ששכחתי את השם, זה התרגום השני. אני לא קראתי את הספר, אין לי זמן לקרוא ספרים, אבל אני יודע מה כתוב שם. חומש רש"י קראתי, אי אפשר לקרוא הכל. הרבה מסכתות לא קראתי, אבל אני יודע מה שכתוב שם בערך. טוב, אז כן, מברך על הרעה דיין האמת ומבקש רחמים לפניו. אבל הוא, הרב קוק, יש לו פירוש אחר, שלא סותר כמובן, כמו שהפירוש הראשון של רש"י והשני לא סותרים. כל מי שיש רגשי קודש עמוק עמוק בנפשו, לא כל אחד יש לו רגשי קודש. רוב האנשים יש להם רגשות אחרים.
לאכול, לשתות, כבוד, כסף, נשים, נכון? זה מה שאנשים מתרגשים. אין להם רגשי קודש. יש להם רגשי קודש שטחיים. מה זה רגשי קודש שטחיים? הוא בא ל... לא יודע מה. לבית הכנסת, ושרים. שרים בתפילה, אז יש לו רגשי קודש. אבל זה לא רגשי קודש עמוקים. זה רגשי קודש שטחיים, שמתנדפים כענן בוקר. עכשיו אפילו יש שמנגנים בתפילה. שמעתם אופנה חדשה. כאילו כל הדורות לא ניגנו בתפילה. מה, כל הדורות לא היה להם חיילית וגיטרה וכינור? לא. היה להם. לא ניגנו בתפילה. ניגנו בלב. לא בכלים. אז זה רגשי קודש שטחיים. זה לא... זה אותו רגע, אדם זה מתרגש. יוצא מבית הכנסת. נעלם. זה לא אמיתי. זה כשילדים קטנים היו לוקחים שטח כסף, מטבילים אותו באלכוהול, זורקים גפרור, ואז עושה שלהבת, אבל הוא לא נשרף. אבל זה כזה עושה רושם, כזה. זה סתם. תעלול ילדים. אבל גם עושים תעלול ילדים. רגשי קודש שטחיים. רוקדים בשמחת תורה. זה רגשי קודש שטחיים או עמוקים? תלוי. אדם קיים כל השנה מצוות במסירות נפש, הוא רוקד. זה רגשי קודש עמוקים. אדם קורא, הוא לא עושה כלום, רק רוקד. זה שטחי. אחד חילוני בא לבית הכנסת בשמחת תורה, נתנו לו ספר תורה, רקד בהתלהבות, ניגש אל הרב, הרב אמר לו, בשביל מה שאתה מקיים רק אתה מספיק. זה שטחי, זה לא דבר אמיתי בדברים האלה. שמעתי אנשים שרים ב... יום הכיפורים, מנגינה, הוא נתן את תוקף שחיבר אדם חילוני. יש מנגינה כזאת, נכון? מבית השיטה. מקיבוץ בית השיטה. הוא שר, הוא נתן את תוקף. הוא חילוני. אולי איזה רגשי קודש. זה רגשי קודש שטחיים. מה זה קונצרט? תפילת יום הכיפורים, זה פחד ורעדה. אבל יש אנשים שטחיים. יש גם אגב רגשי אהבה שטחיים בין איש לאשתו. ואז הניסויים מתפוצצים. יש רגשי קודש שטחיים לקדוש ברוך הוא, אז עבודת השם מתפוצצת. הקדוש ברוך הוא סופג את זה. אבל בין איש לאשתו, גמרנו, הניסויים מתפרקים. מה זה רגשי אהבה שטחיים? כי פניה יפות. שמעתם את האופנה הזאת? היא יפה. אז הוא מתרגש. זה שטחי. זה יכול להיעלם תוך שנייה. אנשים לא מבינים את זה. זה לא נעלם תוך שנייה. בממוצע 3 שנים. זה הממוצע. יכול להיות יותר, פחות. ושליש מתגרשים. כי זה שטחי.
יעקב אבינו לא היה שטחי. הוא לא שם לב שזה לא רחל אלא זה לאה. אז כנראה הוא לא נתן חשיבות גדולה למראה הריצוני, נכון? דברים אחרים עניינו אותם. אבל יש רגשי קודש עמוק עמוק בנפשו, שכל מגמתו היא לעבוד בשביל הטוב הכללי, להועיל לכלל המציאות שהוא כבוד השם. זה האידאל שלו בחיים. מה האידאל שלו בחיים? כל מגמתו היא לעבוד בשביל הטוב הכללי. שיהיה טוב, שהכל יהיה טוב. להועיל לכלל המציאות שהיא כבוד השם. אפשר לנסח בשני אופנים. מה שמעניין אותו זה כבוד השם. מה שמעניין אותו, שהכל יהיה טוב בעולם. לא טוב במובן שלא יהיה חם או קר. קדושה, טהרה, אוכל. ודאי זה מדרגה גבוהה מאוד. זה מדרגת החסידות בספר מסילת ישרים. פרק י"ח, שמה שמעניין אותו זה כבוד השם. זה מעל צדקות. צדקות זה אדם, מה שמעניין אותו בחיים, שלא יעשה עבירות ויעשה מצוות. גם זה מדרגה גבוהה מאוד. אבל יש דברים אחרים שמעניינים אותו. אבל הוא לא עושה עבירות. הוא מתגבר. הוא עושה מצוות, גם אם זה קשה, הוא מתגבר. גם יש לו מידת הנקיות. מידת הנקיות זה אדם שלא עושה עבירות, מה שמקובל לעשות. כולם עושים. זה תירוץ, כולם עושים. אז כולם טועים. כולם פושעים, אז כולם. אבל זה תירוץ. אז האדם שהוא צדיק, הוא לא כולו, לא כל מגמתו לעבוד את זה. מגמתו, יש לו הרבה מגמות. ליהנות, אבל הוא מתגבר ונהנה רק הנאות כשרות. בבקשה. הנאות אסורות הוא מתגבר. הוא צדיק. זה מה שנדרש מכל יהודי. מעבר לזה, זה יחידים. יהודים רגילים, יש להם הרבה מגמות בחיים. טהורות, טמאות וקדושות. מגמות טהורות אין בעיה. לאכול כשר, אכול טעים כשר. יש לו גם מגמות טמאות, הוא מתגבר. יש לו גם מגמות קדושות, קצת מצוות, יפה מאוד. והוא מנהל את חייו במאבק, במלחמה, מאבק. והוא מנצח. אם הוא נכשל, הוא עושה תשובה, כושר, קורא, נרשם. זה נקרא צדיק. זה מה שידרש מכולנו. אבל החסיד, זה אדם שכל מגמתו זה כבוד השם. השאר לא מעניין אותו. איך מגיעים לזה? לא בדליגה. קודם להיות צדיק, שזה בעצמו מתחלק לשלושה חלקים. אל תעשה עבירות, תעשה מצוות, ואל תעשה עבירות שכולם עושים. אז הוא צדיק.
אז באה מידת הפרישות, לפרוש מהנאות העולם הזה שהן לא נצרכות. לאכול זה נצרך, לאכול ברבורים וסלב ודגים זה לא נצרך, להתלבש זה נצרך, בגדי משי זה לא נצרך, וכן הלאה. זה מידת הפרישות. לצום, אי אפשר לצום, צריך לאכול, אבל לא להיות זולל וסובל. ולפעמים לצום, נוסע בנסיעה, אז מה? איפה יאכל? ברחוב, סנדוויץ' וזה? מדליג ארוחה, לא קרה לו כלום. זה מידת הפרישות. לא עסוק בשטויות. זה לא נצרך. זה מידת הפרישות. זה דבר שרוב האנשים לא יכולים. ואחר יש מידת הטהרה. הכל הוא עושה לשם שמיים. זה מדרגה גבוהה מאוד. כלומר, כשהוא עושה מצווה, זה לשם שמיים. הוא מתפלל לשם שמיים. ולכן אין הבדל אם יש אנשים או אין אנשים. יש אנשים מסתכלים עליי, אין משהו שיותר. אין אנשים, לא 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 לא. אז הוא לא מתפלל לשם שמיים. אבל הוא מתפלל, זה בסדר. גם לא לשמע זה בסדר. אוקיי, מצוות שיהיה לו כבוד, שיהיה לו עולם הבא, שיהיה לו בריאות, זה לא, הוא לא עושה נשמע. והוא אוכל לא לשם שמיים. למה אוכל? כי הוא רעב. לא, זה לא סיבה. אוכל שיהיה לו כוח לעבוד את השם. זה מידת הטהרה. ואז הוא מגיע למידת הפרישות, למידת החסידות. כי אדם אומר, מסירת ישרים, זה, הוא מציב לפנינו מגמות בלתי אפשריות. זה בלתי אפשרי לדלג. אבל שלב שלב זה לא בעיה. תפס על הגג. אני לא יכול למחל לתפס על הגג. יש סולם. בסדר, בסדר. כל שליבה בסולם, זה לא מאמץ יתר. אחרי שהלך לזה שליבה א', שליבה ב', שליבה ב', שליבה ג', מגיע לגן. לכן הוא אומר, סירת משארי, זה קשה מאוד. זה קל מאוד. אין סירה. זה קשה לדלג. לך תטפס בלי הסולם על הגג, נראה אותך. לא קל. אבל עם הסולם זה גל. אז זה מה שנקרא בברייתא שהוא מביא. תורה מביאה לידי זהירות. זהירות מביאה לידי זריזות. זריזות מביאה, מביא. כל שלב מביא, מביא לשלב הבא. כמו משחק בני עקיבא, חפש את המטמון. אין לך שום אפשרות למצוא את המטמון. אם אתה מדלג שלב אחד. אבל אם אתה הולך שלב שלב, כל שלב אומר לך לאן ללכת. זה המקור. וכן, פה מדובר בדרגת החסידות. כל מגמתו היא לעבוד בשביל הטוב הכללי. להועיל לכלל המציאות שהוא כבוד השם. ודאגתו הפרטית, אז אין לו דאגות הפרטיות. ודאי יש לו בעיות פרטיות, אבל זה לא מפריע לו בגללו. זאת אומרת, אין לי אוכל, אז זה מעצבן אותי, כי אני לא יכול לתת את השם. אין לי כסף, אני לא יכול לתפקד. אני יכול, אני לא יכול לדפקד. לכן זה מפריע. לא בגלל שאני יכול, אני יכול, יש גם במיטה.
כל מה שמעניין אותו זה טובת הכלל. כמו החייל, חייל נפצע, הוא מעוצבן. למה? הוא עכשיו הוא לא יכול לחזור למערכה. והרבה חיילים שנפצעו, גם קצינים, חזרו למערכה, פצועים. אמרו להם בית החולים הצבאי, אתה לא חוזר. אמר, אני חוזר. וחזרו. ותפקדו אף על פי שהיו פצועים. היה קצין אחד, נקטע לו יד. אמר, אני חוזר. אתה לא חוזר, מה אתה יכול לעשות בלי יד? אני חוזר. בית משפט צבאי, אני חוזר. אמרו לו, אתה לא יכול לתפקד. איך אתה תדרוך את הנשק? תביא נשק. לקח נשק ביחד, יד אחת, עשה, ודרך. אמרו לו, לך. והיה קצין. פעם סיפרתי את זה. אחד התלמידים אמר לו, אתה מספר לי? זה המפקד שלי. כי זה מה שמטריד אותו, לא הוא. הכלל. זה נקרא שהוא משתף שם שמיים בצערו. צערו הפרטי לא חשוב לו. יש לו צער, יש לו צער. אבל הוא לא יכול לתפקד בשביל ריבונו של עולם. דאגתו הפרטית היא משותפת, כי כתוב למעלה משתף שם שמיים, היא מחוברת, היא מחוברת ממה? בחסרון יכולתו, על ידי עיכובים מזדמנים לו במצבו הפרטי. יש לו עיכובים שמזדמנו במצבו הפרטי. הוא חולה, הוא רעב, הוא חלש, הוא לא יכול להגיע, הוא בבית הסוהר. אז יש עיכובים מזדמן התורתי, אז יש לו חיסרון יכולת להוציא לפועל מערכי לבבו. מערכי לבבו, הכוונה תוכניות לבבו, שאיפות לבבו לטובת הכלל. לכן זה כואב לו. כואב לחייל שהוא נפצע, גם בגלל שהוא נפצע, ודאי זה. אבל עכשיו הוא לא יכול לתפקד בצה"ל. זה מה שקורה. יש חבר'ה על כיסא גלגלים שלא גייסו אותם בצה"ל. עשו משפטים נגד צה"ל, משפטים, משפטים, עד שגייסו אותם. כמובן, הוא לא יכול להיות ביחידה קרבית, אבל הוא יכול להיות מול מחשב ולעשות דברים. בכיסא גלגלים, אז מה? זה מה שלא ייתנו לו. אז מובטח הוא שימלא חפצו. איך? בין בהימצא הנמצאים לו כפי ערך טהרת לבבו ורצונו הטוב, ושחוץ לצורכי עצמו תמצא ידו לעסוק על ידי אמצעי הכסף הנצרך וכל חפץ כללי לטובת הכלל כפי רעיונו פתרו. כלומר, אם, אז פה מדובר על אדם, הוא בצרה, אין לו כסף. בעיה, אין לו כסף לקנות אוכל, אין לו כסף לפעול בשביל המשרד. שני הדברים מציקים לו. ודאי גם מציק לו שאין לו כסף לאכול ולקנות, אבל שהוא לא יכול לעשות דברים בשביל המשרד. אז השם ימלא חפצות. כפול. בין בהימצא האמצעים לו, כפי הרתעתו ורצונתו, בשבילו, שיוכל לקנות אוכל. בין, וזה הדבר השני, שחוץ לצורך עצמו תמצא ידו לעסוק, לדעת אם זה הכסף הנצרך, לא כל חפץ כללי לטובת הכלל,
כפרינו הטהור. יהיה לו כסף בשביל הכלל. ייתן לעניים, ייתן לבניין המדינה, ייתן לישיבות, ייתן. בן ובן. הוא מקבל כסף כפול בשבילו או בשביל הכלל. מי שלא, לא, הוא לא רואה לו רגשי קודש עמוקים, הוא דואג לעצמו, הוא מתפלל בשביל עצמו, השם ישמע תפילתו, ייתן לו בשביל עצמו. מי שכואב לו בשביל עצמו ובשביל הכלל, השם ייתן לו בשניים, בשבילו ובשביל הכלל. פשוט. וזהו, תפילת הפרנסה. פרנסה לצורך עצמו, ופרנסה לפי גמר אחרי לבבוא, לעבודת שם שמיים. השם יגלגל לו כסף, גם בשביל השם שמיים. בשביל התורה, בשביל הארץ, בשביל העם, ובשביל... ויען. עוד משהו, הוא ירוויח. שמלבד האמצעים של איזה רכושי, רכוש, זה עוזר. כסף, רכוש, אוטו. אמצעים של איזה רכושי, הראוי שעובדים ברגשי קודש לכבוד שם השם. רגשי קודש עמוקים, עמוק עמוק, אמרנו, לא התלהבות שטחית של תיאטרון. אני לא נגד תיאטרון, אבל אתה חושב שאם התלהבת בתיאטרון, אז אתה כבר אדם גדול. וסתם. ראוי שהעובדים ברגשי קודש יהיו פנויים וחופשיים מתרדה למען יתרסקו בעבודתם. צריך זמן פנוי בשביל עם ישראל. הוא רוצה לעזור לרעבים, למסכנים, צריך זמן. לאחד לסבא צריך זמן, ללמוד תורה צריך זמן. זה, הכסף זה לא הכל, צריך זמן. time is money. לכן, על כן תהיה פרנסתו קלה עליו, בלתי מטרדת כלל. כי מהוויה לב טהור באמת למען הטוב וחברת השם. ברוכו יעלה בידו. תהיה לו פרנסה קלה. שעובדים מעט ומרוויחים הרבה. גם שעובדים מעט ולא טרודים. סוחר וטרוד, ימכור את הסחורה, לא ימכור, איפה יקנה, כן יקנה. זה לא אחד הולך לעבוד, וזה עובד, חוזר הביתה, מוחק מהראש. אבל אין ברירה, לפעמים יש פרנסה לא קלה. נצטרך להתפרנס. השם יסדר לו פרנסה קלה. אז יהיה לו זמן פנוי בשביל עם ישראל, בשביל כבוד השם. כי מהוויה לב טהור באמת למען הטוב וחפץ השם. ברוב יעלה בידו. ברוב, לא תמיד. יש גם אנשים צדיקים. והם במצוקה מסיבות שאנחנו לא יודעים. בכלל יכולים לשאול, מה זאת אומרת, כופלים לו פרנסתו ואתה לא מכיר אנשים צדיקים מופלגים ואין להם גרוש בכיס? ואתה לא מכיר אנשים זה ונספו בשואה? נכון, זה סיבות אחרות. התפילה פועלת, אבל לפעמים יש חשבונות אחרות. כי לא ימנע השם טוב להולכים ותמיד. האדם הזה רוצה להיטיב לעם ישראל. אז השם יעזור. בשביל מה האדם לומד בישיבה? בשביל עצמו. מה יהיה לו מזה? כסף? לא. כבוד? לא.
הכנסה, לא. סתם. חנון, סתם. בשביל מה? בשביל, הוא עושה את זה בשביל עם ישראל. בשביל ריבונו שלנו. הוא עושה בשביל עצמו. הוא לא יודע מה הוא יעשה עם זה. הוא לא יודע איך הוא יתפרנס מזה. הוא לא יודע כלום. אבל הוא יודע שהוא רוצה לעשות טוב, ושזה הוא לומד בשבילו. הוא בנס. הוא מצליח ללמוד. ולהתפרנס עם כמה גרושים. עם מלגה סמלית, ואשתו עובדת קצת, וסוחב, סוחב. עושה עבודות מזדמנות, שוטף מדרגות, לא יודע, סוחב. על פי רוב הוא מגיע. הוא הולך בתמים. אתה רוצה להרוויח כסף, זה מסודר. תלמד הייטק. מרוויחים הרבה. מדינת ישראל, ברוך השם, מאוד מוצלחת בזה. זה גם עבוד. לא יודע אם זה, אם זה פרנסה בלי שלא מטרידה, זה הרבה לחץ בראש. אבל לא משנה. לא מלומד תורה. זה בשביל ריבונו של עולם. בשביל עם ישראל. בנפש ברוכה, בחפצה לטיב, במובן היותר נשגב, תהיה רק הנודע, נועדה לזה, מעת השגחה עליונה לפעול טוב ועמה. זה מה שמעניין אותו. הוא רוצה להטיב. במובן נשגב. לא במובן נשגב, כולנו רוצים להטיב. כל אחד מוכן לעשות טובה לחברו וזה. אבל הוא גם רוצה דברים אחרים. אבל הוא רק רוצה להטיב, רק רוצה להטיב. להטיב לשם, לרבות כבוד השם בעולם. לרבות קידוש השם, לרומם את המציאות, את ההוויה. זה מה שמעניין אותו. על כן, והכינו לזאת מהוויה לבבו, הוא צריך להכין את הלב לזה. זה לא שמיד אדם מגיע למדרגה הזאת. אמרנו במסילת ישרים. מידת החסידות זה המדרגה השישית. זה לא המדרגה הראשונה. זה צריך להיות ענם. לא. לא לדבר גבוהה גבוהה. כאשר דברים פשוטים אדם לא עושה. אפשר לדבר גבוהה גבוהה. אבל בענווה, לא יודע, זה לא אנחנו. אחרת זה אסור לי ללמוד על אברהם אבינו. אתה לומד על אברהם אבינו, אגיד את ישרק, איפה אתה עומד? תתבייש, שקרן. אני רק לומד. אתה תחשוב שאתה שם. מותר לי ללמוד. יש אומרים לא ללמוד מסילת ישרים. מעבר למידת הצדקות. כי זה לא שייך לנו. יש אומרים כן ללמוד. מתור ידיעה שזה לא שייך לנו. אז למה אני לומד? למשוך אותי כלפי מעלה. אחרת אני גם לא אלמד על אברהם אבינו ועל משה רבינו. ואני לא אלמד, אלמד דברים קטנים. אבל החמור. זה אדם מרמה את עצמו, שהוא גבוה גבוה. הוא מיועד, הוא בשביל זה. השגחה העליונה נתנה לו נשמה עליונה. זה לא תלוי בו. אבל זה תלוי בו, האם הוא יעשה כפי הנשמה העליונה שהשם נתן לו, או לא. יש לו בחירה ראשית.
הרבה אנשים קיבלו נשמה עליונה ונפלו. קין, חנניה בן עזור, שהיה נביא, קורח, בלעם, ישוע נוצרי. נפלו, מה זה נפלו? נפלו לתוך תהומות. ויכול להיות גם להפך. אדם מקבל נשמה פשוטה, לא עליונה. אבל הוא מטפס, והוא מקבל אחר כך נשמה עליונה. אני קונה, יש מחשב מאוד משוכלל, אבל אפשר לא להשתמש. ואפשר לקנות מחשב פשוט, ואחר כך מוסיפים לך... שדרוג. איך? שדרוג. אז יש, אפשר שדרוג נשמתי. הקדוש ברוך הוא מוסיף לו, ג'וק, מוסיף לו חתיכת נשמה. זה מוזכר בספר אורות התשובה, פרק ב', זה נקרא התשובה הפתאומית. אבל השם יעשה לו שדרוג אחרי שהוא מיצה כל מה שיש בו. והוא מתגעגע, הוא רוצה. זה נקרא הביתיך בלילה. כל הלילה הוא מתאבל לזה, הוא לא מוצא תנומה לעיניו, מנוחה. אז השם מוסיף לו חתיכת נשמה. והוא אדם אחר. זה קורה לפעמים לנשים, שהקדוש ברוך הוא מוסיף להם חתיכת נשמה בפנים. וזה... עכשיו האישה הזאת היא שניים, היא שתי נשמות. אשתך בהיריון, מה שלום חן? מה שלום חן? היא שניים. זה נקרא עיבור. אז יש עיבור נשמה. אתה נעשה בהיריון מאוד חתיכת נשמה. זה מיוחד. זה אם אדם יש לו מסירות גדולה מאוד. והיית לאדם אחר. גם אני רוצה. כן, זה רק אם עשית כל מה שאתה יכול. קדושים תהיו כי קדוש אני. הוא מביא מזילת ישרים. דברי חז"ל. קידשו את עצמכם למטה, אני מקדש אתכם למעלה. כלומר, אתם תעשו למטה כל מה שאתם יכולים, וכשתגיעו לגבול, אומר השם, אני אקדש אתכם למעלה, במה שאתם לא יכולים. קדושים תהיו, כי קדוש אני השם, מקדש אתכם. אבל אם אתה לא עושה כל מה שאתה יכול, ודאי השם לא יעשה לך כלום. מה? נסביר את מה שהרב אומר פה, רק, שזה רק עם נשמה. רק הנועדה לזה מעת ההשגחה העליונה לפעול. כן, הנועדה לזה. אם היא לא נועדה לזה, היא שייכת ל-99.9 שצדיקים, ולא מעבר לזה. לא כל אחד יכול להיות חסיד? לא כל, ודאי, זה כדור מסילת ישרים. רוב האנשים לא יכולים. יש אנשים, יש נשמות שהן בנויות בשביל זה. ונשמות שלא בנויות בשביל זה, אז דיברנו עכשיו, שאנחנו יכולים לקבל עיבור. זה לא כמו העיבור של האימא, כי בסוף התינוק הוא יוצא. פה, תוספת. השתלה. השתלת לב, השתלת מוח, נכון? אם היה אפשר לעשות השתלת מוח. צדיק מת, חבל. לוקחים את המוח שלו, משתילים וזה.
אי אפשר. מי אמר שאי אפשר? אז תעשה. אני לא עושה, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. יכול לעשות הרבה דברים. אז יש צדיק מת, הוא לוקח מהצדיק משתיל. גם הצדיק שבע רצון. תפס טרמפ. חזרה פה. הוא אמר שפרנסה תהיה קלה. פרנסה קלה, כן. הרב לא קלה, אבל אמרה יש עוד משפט שזה... שמדבר גם על זה, נראה לי שזה... הוא משמור ברחמני, אמר פרנסה, הוא לא קלה את הציפור. איפה? הרב הפסיק באמצע, אמרה יש עוד קטע קצר שגם אותו הרב מסביר. למשל, אמרנו שוב רחמני, זה לפני, זה בגמרא. אני חושב שזה אמרנו, אחרי הפסוק. כן. כסף תופעות. רבי שמואל בר רחמני אמר, פרנסתו מופפת לו כציפור. שנאמר, בכסף תופעות לך. כל המרפא, כל המרפא, יש על זה. חדש. חדש. שמואל בר רחמני, בתוך הדיבור המתחיל, שהיא כפלת. ורש"י, תועפות לשון תפילה. זה היה קודם, זה היה קופת לא יכולה לעשות את זה. התרפאת, זה... לא, התרפאת זה לא, זה כבר... אני יודע, בתוך הדיבור של שיר תפילה, יש גם את רב שמואל בר רחמני. לא, מסביר גם את הפרנסתו והופכת. על מי אתה מדבר? על רש"י? לא, הרב קוק בשיר כ"א, הדיבור המתחיל, הוא כולל גם את המשך הגמרא, גם את רב שמואל בר רחמני. פרנסתו מופפת לו כציפור. ולכן זה קל. נכון, זה קל, זה קל. מופפת לו כציפור, זה הכוונה, פרנסתו מופפת, היא קלה. נכון, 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 זה צודק. פרנסתו קלה, מופפת כציפור, נכון. הולך על זה. אני שואל, האם זה אפשר למדוד את זה באמת, שהצדיקים, שכאלה אנשים הם מפרנסים בקלות? כן, אבל לפעמים אמרנו. אבל יש צדיקים זה? סיבות אחרות. יכול להיות סיבות שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו פרנסה קשה מאוד. ולכן כל זה הסברתי בגלל שכתוב חפץ השם למען טוב וחפץ השם ברוב יעלה בידו. על פי רוב. אבל לא תמיד. היו צדיקים שהיו בעוני עצום. אליהו הנביא היה אני, חגור, אזור בד, חגור במותניו. כלומר, כל רכושו זה היה בגדו, לא היה לו כלום. וגם אלישע הנביא היה בעוני עצום. רבי אברהם בן הרמב״ם אומר, קרוב לוודאי שלא התחתנו, כי אי אפשר טכנית להתחתן בתנאים כאלה. אברהם אבינו היה שיר מופלג, עושה צדקה וחסד ובלי סוף ושופך מיליארדים. אבל היו גם עניים מאוד. למה? אנחנו לא יודעים למה הקדוש ברוך הוא סידר את זה. על פי רוב, כי העוני מפריע. למה? ואז למה הוא אני? סיבה. למה השם רצה שאליהו הנביא יהיה אני? לא יודע. סיבה. אולי כדי שלא... שיהיה קל ללכת. אין לו רכוש, אין לו כלום, אין לו מזוודה, אין לו תיק, אין לו רק תיק תפילין קטן, תלוי בצד. וגם תיק טלית אפילו לא צריך, כי הלך עם בגד. אולי. אז כן, והכינו לזאת, מראה לבוא. אמרנו אפשר להתכונן, מדרגה, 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 והולך ומשתלם כטהרת נפשו הפנימית, לא יעקבו המכשולים החיצוניים. לא יפריעו לו. לעבוד את השם. למה שהשם יפריע לו?
אם יש לו מטרה כל כך עילאית. הגבול המסמן את תורת הנפש הזכר. שני סוגי אנשים. הוא השיתוף של שם שמיים בצערו. כי רבים הם החפצים גם לעשות טוב. אבל במה נחשבת גם לעשות טוב. הוא גם רוצה לקיים מצוות. גם. הוא רוצה 90% טובתו. 10% בשביל ריבונו שלו. גם. אבל זה, יש רבים כאלה. הם צדיקים. בסדר גמור. אבל במה יחשבת דאגתם אל הטוב הגדולה שם שמיים לעומת דאגתם הפרטית לצורכי עצמם? 10% בשביל השם, 90% בשביל עצמם. אבל מי שכל כך עמוק השתרשה בו תשוקת עבודת השם, רגשות כבירים, אהבת הטוב, עד שצורכי עצמו פועלים עליו, הוא משותף עם שם שמיים, עד שאהבת השם הוא חלק מעצמיותו. שכואב לו, כואב לו בגלל שהוא יכול לעבוד את השם. ואהבת השם זה עצמיותו. זה לא שהוא אוהב גלידות, הוא אוהב כסף, הוא אוהב, והוא אוהב את השם. כי חייבים. לא, זה הוא אהבת השם. זה חלק מהציונות. זהו המוכן לגדולות לעבודת השם והטובה הכללית. שהוא מובטח שיסורו המונעים המיניות, ויבוא לחפץ לבבו הטהור. כן, זה פסקה בשביל אנשים גדולים. הדור הזה הוא דור מורכב כזה. זה מאמר הדור. הוא גם קטן וגם גדול. בתחומים מסוימים הוא דור גדול מאוד. ובתחומים אחרים הוא קטן מאוד. אותו דור. זה מביך. הוא הולך לצבא, מוסר נפשו לצבא. ואחר כך, לא יודע. ושותה אלכוהול. פעם במילואים, אחד אומר לי, אתה יכול ללוות לי 10 לירות. מה אתה צריך במילואים 10 לירות? אין מה לקנות. אין שקם, אין כלום. הוא אומר, שיחקתי, קלפים, הפסדתי כל כסף. כמה הפסדתי? 300 לירות. אמרתי לו, אתה מתוח. אז זה היה מזכורת 300. בגלל שאתה במילואים, אתה מפסיד 300 לירות. כשאני לא במילואים, אני מפסיד 600 לירות. למחרת הוא אומר, הרווחתי בחזרה 300 לירות. זה בזכות 10 לירות שלך, שהם קדושים. תחזיר את זה. קדושים, לא קדושים, תחזיר. למחרת, חייל נפצע. תחת אש. הוא קם ללכת לחלץ אותו. אמר הקצין, אל תלך, יחסלו גם אותך. אני הולך, אני מפקד עליך לא לצאת. הוא לא שם על הקצין. הפר פקודה, זחל תחת האש וחילץ אותו והביא אותו. אז כנראה הוא לא כל כך זבל לבחור הזה. אז מה הוא משחק קלפים בבזים הזה? זהו. הוא מוחכם. תראה פקודה, לא נשפט על זה, זה בסדר.
זה אותו בן אדם. הוא גם גדול, גם קטן. אני מכיר אחד. זה לא רק שהוא מעשן. הוא מעשן סיגר. וגם וויסקי. אבל הוא עשה כאלה דברים גדולים בשביל עם ישראל. אי אפשר לתאר. זה אותו בן אדם. אז איפה הוא עומד? הוא מורכב. מה זה לשן סיגרי? זה סתם שטויות. זה כעשן תכלה. מה, מה, לשתות וויסקי? מה, מה, מצב וויסקי? אני לא יודע אם הוא עשה את הדברים שמואשם, הוא לא עשה. יכול להיות שכרגע, זה לא הנושא שלי, לא מעניין. אבל הוא גם עשה דברים גדולים מאוד. זה אותו בן אדם. אז איפה הוא בא בן אדם הזה? איפה? הוא מורכב. וככה הרבה בדור שלנו. במאמר הדור, גם קטן, גם גדול. הוא אומר, הוא מגלה חסרונות, אז הוא אומר, בעלת מוקם, אבל שלא יהיה ראש ממשלה, שלא יניג אותו, יש לו חסרונות. כן, בבקשה. אני אמרתי שהוא צריך ראש ממשלה, תביא אחר. תביא. זה לא שבדיוק כל בוגר הישיבה פה יכול להיות ראש ממשלה. הוא יכול, הוא לא ילך, כי הוא בניו. אבל לא, מה, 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 איפה תשיג? זה לא ככה, קל להשיג. יכול להיות, יש מישהו אחר יותר טוב פי שניים. אבל איך אני יכול להיות בטוח? לא יכול לשחק קלפים ודברים כאלה. מישהו אחר, אולי הוא יהיה פחות טוב. אולי כן, אולי לא, אני לא יודע. הוא, אני יודע שהוא טוב. שנים, שאני עושה הרבה דברים טובים. אולי אנשים לא יודעים, אבל אני עושה הרבה דברים טובים. המתנגדים שלו, האתאיסטים, אומרים, בפרוסדורים שם בכנסת, יש לו סייעתא דשמיא. הוא מורכב, גם הדור הזה מורכב. אז יש רואים רק את הרע, יש רואים רק את הטוב, יש רואים את המורכב של הדור הזה. זה מסובך. טוב מבחוץ, רע מבפנים, הפוך, רע מבחוץ, טוב מבפנים. סוגיות ידועות. טוב, עד כאן היום. ביחס להשם עלינו.